שלום, הסרטון הבא על אינטגרל משולש, הוא יעסוק בקורדינטות כדוריות. בוא נראה תרגיל. חשב את הנפח של גוף החסום על ידי פני הכדור x בריבוע ועוד y בריבוע ועוד z בריבוע שווה z מלמעלה, והחרוט z שווה שורש x בריבוע ועוד y בריבוע מלמטה. אז קודם כל בוא נשים לב, אנחנו הולכים, בגלל שיש לי כדור וחרוט, אנחנו אפשר לעשות את זה בקורדינטות גליליות, ואנחנו נעשה את זה בקורדינטות כדוריות, שזו הצבה של קורדינטות כדוריות. x שווה rho סינוס פי קוסינוס תטא, y שווה rho סינוס פי סינוס תטא, z שווה rho קוסינוס פי, והיעקוביאן זה rho בריבוע סינוס פי. מה זה כל דבר? אז קודם כל בוא נצייר את הצורה. הנה מערך צירים שלנו, פה זה y, x ופה זה z, ובוא נצייר את זה בצורה שתי ממדים כזה. x בריבוע ועוד y בריבוע ועוד z בריבוע שווה z. טוב, בואו קודם כל נשים לב שזה כדור, כן? כי אני אעשה שנייה איזשהו חישוב קצר. בואו נעביר את ה-z אגף, x בריבוע ועוד y בריבוע ועוד z בריבוע מינוס z שווה 0. כאן נעשה לעצמנו השלמה לריבוע, זה x בריבוע ועוד y בריבוע. בהשלמה לריבוע אנחנו רוצים z מינוס a בריבוע, ה-a הוא בדיוק חצי ממה שכתוב במקדם פה, פה המקדם אחד, אז זה z מינוס חצי בריבוע, רק שעכשיו נוסף לי פה רבע, אז אני אשאיר את הרבע הזה, או במילים אחרות חצי בריבוע, באגף שני. קיבלנו את אותה משוואה, ברור שזה כדור מוזז ביחידה, בחצי יחידה למעלה, זה כדור היחידה שאני מזיז אותו חצי יחידה למעלה בזה. אז אם אני מדבר בקטע דו-ממדי זה משהו כזה, תלת-ממדי זה פשוט נוסיף פה נפח. כן, נוסיף לו משהו בכיוון X. החרוט שלי, שזה, זה רק החרוט, החלק החיובי של החרוט, אז זה משהו כזה, כן? החיתוך שלהם נותן לי כאן איזשהו קטע. כן, כדור, עוד פעם, שיהיה ברור, הכדור, צריך להוסיף לו איזשהו נפח בכיוון X, כאן הנקודה, אגב, הנקודת מרכז של הזה היא חצי, בזה, כן? זה 0, 0, חצי. אוקיי, אז בואו נגיד מה זה כל אחד מהאלמנטים, rho זה הרדיוס, כן, אמרנו rho, ומה אני מתכוון הרדיוס? זה המרחק מראשית הצירים, זה כדור מוזז, כן? מראשית הצירים עד שפת הנפח שלנו, הנפח שלנו, כן, זה בין החרוט לכדור, זה גביע גלידה עם כדור. כן? הכדור כאן עם הגביע גלידה. הנפח ביניהם. אז הרו זה המרחק לשפת הצורה הזאת. זה מרחק, אמרנו. פי זה הזווית ביחס לציר הזד החיובי. היא יכולה לזוז באופן עקרוני בין 0, 90, 180. במקרה שלנו, בגלל שאנחנו עד החרוט, אז אנחנו רואים שזה רק ברבע הראשון, אז הכי הרבה עד 90 מעלות, בין 0 ל-90 מעלות. זה לא יכול להגיע ל-180 מעלות, כי אין לנו את החלק השלילי. והזווית האחרונה, תטא, זה הזווית של ההיטל שלנו. כאן היא, וגם באופן עקרוני, יכולה לזוז בין 0 ל-90 מעלות. כן, היא יכולה לזוז בין 0 ל-360 מעלות, כמו שאמרנו. גם במקרה הזה, אם תזוז ככה, אנחנו רואים שהחיתוך זה בדיוק משהו מעגלי, שזז עד 360 מעלות. טוב, מה אנחנו צריכים לעשות? דבר ראשון, אגב, די ברור שהזווית ביחס לציר הזד החיובי היא 45 מעלות, כי זה חרוט קנוני הקטע שלנו. אבל אנחנו נראה את זה עכשיו בצורה של חישוב, ואחרי זה אנחנו שמים לב שבגלל שהכדור שלנו הוא כדור מוזז, המרחק נגיד על ציר הזה הוא שונה בזווית, בזווית של 0 מעלות, כן, בזווית הזאת הרדיוס שונה מהזווית כאן, בזווית של 45 מעלות. אז השאלה היא, מה הקשר בין המרחק שלי לבין הזווית שלי? אנחנו נעשה את הקשר
שלב הבא. קודם כל נתחיל בכמה הזווית זזה, אמרנו די ברור מהציור שהיא זזה מ-0 כאן עד 45 מעלות, היא לא מגיעה ל-180 מעלות. טוב, בוא נראה את זה. אז אמרנו, זאת ההצבה שלנו, ומה שאנחנו הולכים בכל מקרה מהציור ראינו שזה זז מזווית 0 עד שהוא נתקל בחרוט, אז בוא נכתוב את החרוט בקורדינטות הכדוריות. אז Z זה רו קוסינוס פי, X בריבוע ועוד Y בריבוע, אני מציב את ההצבות של X ו-Y. זה מה שאני מקבל. אני מוציא רו בריבוע סינוס בריבוע פי גורם שותף, זה מה שאני מקבל, קוסינוס בריבוע תטא ועוד סינוס בריבוע תטא, תמיד אחד. עכשיו אני אוריד את השורש, שורש על רו הרי זה מרחק, אז בריבוע שורש זה לא ערך מוחלט, זה רו. סינוס בריבוע פי זה גם סינוס פי ולא סינוס פי בערך מוחלט, כי אמרנו באופן עקרוני ראינו מהציור שבגלל שזה זז בחרוט הקנוני זה זז מקסימום 90 מעלות, האמת שזה יזוז 45 מעלות, בכל מקרה סינוס הוא חיובי. ולכן אגף ימין זה רו סינוס פי. צמצמתי את הרואים, ביקש לי בשני אגפים וזה משהו חיובי, קיבלתי קוסינוס פי שווה סינוס פי. מתי קוסינוס שווה סינוס שהזוויות זזות מ-0 עד 90? רק ב-45 מעלות. אז הרואו שלי על השפה, על החרוץ שמה, תגיע ל-45 מעלות, סך הכל היא זזה מציר הזד החיובי עד החרוץ שזה 45 מעלות, אז זה מה שאפי שלי זזה כמו שידענו. בואו נעבור לרדיוס. הרדיוס המרחק, כן? מה הקשר שלו לזווית? אז נלך לכדור, כן? נלך לכדור ונציב את הקורדינטות הכדוריות, כי הרי המרחק הוא המרחק לשפת הכדור כל הזמן. אז x בריבוע ועוד y בריבוע ועוד z בריבוע שווה z. בקורדינטות כדוריות, x בריבוע ועוד y בריבוע ועוד z בריבוע זה רו בריבוע, זה המרחק בריבוע. זה בדיוק הרדיוס בריבוע. זו גם אחת הסיבות שקראתי קורדינטות כדוריות. z זה אמרנו רו קוסינוס פי. נצמצם ברו, נקבל רו שווה קוסינוס פי, זאת אומרת על שפת הכדור המרחק מגיע בהקשר לזווית להיות קוסינוס פי. סך הכל המרחק זז מ-0 עד שהוא מגיע לשפה שזה קשור לזווית זה קוסינוס פי. טוב, נשאר לנו להרכיב את האינטגרל המשולש. אם אמרנו דרך אגב אני אוסיף פה שהזווית תטא, הזווית בהתל היא כמובן זזה בין 0 ל-2 פאי, אמרנו שהזווית פי זזה בין 0 ל-45 והמרחק זז בין 0 לקוסינוס פי, אז בוא נרכיב את האינטגרל המשולש. הנה האינטגרל המשולש, פה הכנסתי בפנים את היעקוביאן שלנו, אוקיי? וזהו, אפשר לעשות אינטגרל משולש רגיל. כמובן שבסוף בחלק החיצוני תמיד צריך לשים מספר, כדי שנוכל לחשב את האינטגרל. זהו, עשינו את כל החישובים העיקריים של האינטגרל המשולש, נשאר רק לכתוב את הפירוט. אז בואו נראה, לפי רו, האינטגרל של רו בריבוע זה רו בשלישית חלקי 3. הגבולות הן קוסינוס פי 0, ב-0 זה 0, וקוסינוס פי זה פשוט קוסינוס בשלישית פי. פה נשים לב, יש לנו אינטגרל מהצורה בערך f בחזקת n כפול f טאג, שזה f בחזקת n ועוד 1. כן, אז אם אני אעשה את האינטגרל הזה, אז אני אקבל פה. אגב, הנגזרת של קוסינוס פי זה מינוס סינוס פי, אז אני אסיף פה מינוס, ויוסיף בחוץ מינוס, בסדר? ואז יצא לי, לפי מה שכתוב פה, קוסינוס ברביעית פי חלקי 4 עם ה3, זה קוסינוס ברביעית פי חלקי 12, סימן מינוס הכנסת אותו פנימה עכשיו, ואני צריך להציב את בין פי חלקי 4 ל-0, אז בפי חלקי 4 קוסינוס פי זה שורש 2 חלקי 2, ב-0 זה 1, כשאני עושה את זה ברביעית ומחלק ב-12, אנחנו מקבלים, לא לשכוח שאת הגבול התחתון עושים במינוס, ואז זה נהיה פלוס עם הסימן כאן, סך הכל מה שנקבל זה מינוס 1 חלקי 48 ועוד 1 חלקי 12, לפי תטא זה פשוט כפול תטא, שהאינטגרל בין 2 פאי ל-0 זה פשוט להכפיל ב-2 פאי את מינוס 1 חלקי 48 ועוד 1 חלקי 12, וזהו, אנחנו סיימנו, בהצלחה.